אז הנה כל הדברים שתצטרכו לדעת על העדכון החדש שיצא ב-99 ימים ביער. אז קודם כל יצאו כמה פקודות חדשות, שאחד שעולה 400, יש אחד שעולה 100 ויש אחד שעולה 600. יצאו גם 3 עדכונים חדשים שיצאו בכל שבוע לכבוד ההלווין. אני בעצמי אפילו לא יודע מה מחכה לנו, כי לא התקינו שום דבר, ואני מאוד מקווה שיהיה דבר מטורף ומאוד מטורף. אז יצא גם לוגו חדש ל-99 ימים שאני אישית לא התחברתי בכלל, ויצא גם תיק שבו תוכלו להסתיר אם אין לכם מקום, וככה הוא נראה. לא כל כך רואים פה, אבל אני יכול להגיד לכם שהתיק הזה נמצא ממש מעל ליד היציאה מהמשחק. יהיה לכם כפתור של תיק שבו תלחצו עליו, ואחרי זה יהיה לכם מלא דברים, למשל לשים דברים של בנייה, או לשים מרפאים, או לשים כל דבר בקיצור. יצאו 2 מגדלים חדשים, שאחד מהם זה מגדל לחיות שבו תוכלו לאמץ מהעדכון הקודם, ויש עוד אחד אבל שהוא יהיה קצת ברמות 4, 5 ו-6 ואפילו 3, אבל סיכוי די קטן. אז מה אתם חושבים על העדכון החדש? תשחקו?